יש כאן מכה גדולה, מכת מדינה. אנשים משתמשים בסמכויות שלהם ומבצעים פשעים בתלמידים ותלמידות. זה נהיה מכת מדינה. זה לא רק עניין שמחבל בכלא, אונס חיילת בחסות המדינה. זה לא רק הדברים הללו. יש כאן מכה כללית. וכל יום יומיים אנחנו מתבשרים על פרשה אחרת. פעם זה יוצא כך, פעם זה יוצא אחרת. הדרך של כיבוי שריפות היא לא דרך נכונה. אנחנו צריכים להבין שיש כאן בעיה בסיסית. זה לא בעיה מקומית עם אדם כזה בשב"ס, או עם אומן כזה, או עם עיתונאי כזה, או עם הרב הזה, או עם האדמור הזה. זה לא בעיה מקומית. התופעה הזאת שהולכת ומתרחבת ועולה מכל המקומות שאנשים מנצלים את הסמכות שלהם, זה אומר שהמערכת הבסיסית היא רקובה. ועל זה בא הזוהר הקדוש ואומר, יש כאן אחיזת עיניים. הזוהר הקדוש עושה בידול בין המושג תורה לבין המושג חוכמה. לפי דברי הזוהר הקדוש, תורה זה התעסקות בלימוד או בפעולות, דיבורים, חשיבה שמגדילה את הזולת, הזולת האלוקי והזולת האנושי, ויוצר את אהבה בין שני הצדדים. הדברים האלו במינוח מודרני זה נקרא לימודי נפש. אדם צריך ללמוד את עצמו, מי אני בכלל. יש בי חלק בהמי, יש בי חלק אלוקי. איך לנטרל את החלק הבהמי? איך להגדיל את החלק האלוקי? איך להכיר בכלל בחלק האלוקי? איך להשליט את החלק האלוקי על החלק הבהמי? כל הדברים האלה צריכים להילמד. יש לנו מסורת של דורות רבים של אנשים ונשים קדושים וצדיקים וצדיקות שהלכו בדרך עבודה עצמית והגיעו למצב של אהבה והגיעו למצב של דבקות באשם. מהם אנחנו צריכים לקבל הוראות. כשאנחנו עוסקים בהוראות שלהם, שזה מתחיל מהתנך ועובר לכל הדורות, זה נקרא תורה. אבל כל סוג של לימוד או התעסקות שאין בו הוראת דרך איך לגלות את הנפש האלוקית שבי, כל סוג לימוד שהוא כמו, נקרא לזה סוג לימוד אקדמי, כן? לומדים משפטים. אז לימוד המשפטים שלומדים או, לא, או לומדים רפואה, אין לזה קשר לנפש האלוקית שבי. זה לא קשור. לומדים נושא מסוים, מידע. מידע משפטי, מידע רפואי, מידע אסטרונומי. יש כל מיני סוגים של מידעים. אבל זה לא נקרא תורה, זה נקרא חוכמה. כאן, לפי דברי הזוהר הקדוש, יש כשל בסיסי בכל המערכת. כמעט ואין תורה בכללות המערכת.
לא משנה איזה מגזר. עיקר מה שיש הוא חוכמה. ולא תורה. וגם אם לומדים, גם אם לומדים דברי מוסר וחסידות והשקפה, עדיין יש בזה מדרגות שונות. זאת אומרת, נשמת משה רבנו שנתגלתה לרבי שמעון בר יוחאי, והיא אמרה לו, דווקא על ידי החיבור הזה יצאו ישראל מגלות לגאולה. מה זה אומר? זה אומר שהחיבור הזה הוא חיבור שמכיל את האור האלוקי במקסימום אמת. כשאנחנו לומדים כל מיני דברים אחרים, לומדים כוזרי, לומדים ליקוטי מוהר"ן, לומדים כתבי הרב קוק, ברור שכולם היו אנשים אלוקיים, שאנחנו לא מגיעים לקצה הקצה של עפר רגליהם, ועוד הרשימה ארוכה, זה ברור. אבל כאן הזוהר הקדוש בא ואומר לנו, תדעו לכם שאם אתם קודם כל רוצים להבין את הגלות שאתם נמצאים בה ולצאת מהגלות הזאת, אז אתם נצרכים לאור הגדול של ספר הזוהר. למה? אז בקיצור נבוא ונאמר שבעל הסולם כתב שהדור היחיד שאיר בו האור המקסימלי, אור אינסוף המקסימלי, זה רק רבי שמעון בר יוחאי וחבריו. זאת אומרת שספר הזוהר הקדוש מכיל, לפי לשון בעל הסולם, 125 מדרגות, שזה כולל את המקסימום האפשרי שנקרא אור אינסוף. קוף חפי מדרגות. לכן שיבח כל כך, נשמת משה רבנו שיבחה את הספר הזוהר הזה, וזה כתוב בהרבה מקומות בתוך הזוהר, שהזוהר הזה הוא אמור להוציא אותנו מהבוץ הגדול שבו אנו נמצאים. זה בוץ מאוד גדול. זה ביצה איומה ונוראה. אני לא מסתכל פרטני על זה שמחבל אנס חיילת, כי הרשימה פה היא מאוד גדולה, ואני לא חושב שאם איזה רב או ראש ישיבה אנס בחורה, זה יותר קשר מאשר מחבל על הידיים שאונס חיילת. זה נבלה וזה טרפה. אדרבה, אני לא מצפה למשהו אחר ממחבל, אבל מיהודי, מאנשים בעלי סמכויות, בעלי תפקידים, ובפרט תפקידים של תורה, אז יש כאן בוץ גדול מאוד שכל המערכת נמצאת פה. ההתנהלות הזאת של כיבוי שריפות, זה לא ילך. גם המנטליות הזאת, שאני לא רואה את המכלול, עכשיו אני רואה את המקרה של השב"ס, ואחר כך אני רואה מקרה של אדם בצבא שאנס איזה אישה בת 70, ואחר כך אני רואה מקרה אחר. זה לא התייחסות בכלל נכונה. אנחנו צריכים לאסוף את כל המקרים ולשאול את עצמנו, מה קורה כאן? מה הולך פה? לא לבוא ולהאשים פרטנית את האדם הזה או את האדם ההוא. לא, יש פה כשל בסיסי בכל המערכת הזאת. צריכים להבין את הכשל ולמצוא פתרון בסיסי, אחרת יצמחו לנו כל הזמן
מפה ומשם ומשם ומפה. כל הזמן יצמחו לנו כאן תופעות אחת יותר גרועה מחברתה. נקווה לעזרת השם. כי אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. ואם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. כאן צריך טיפול שורש.